נשים לאט, לתת לשמש לשטוף את הפנים, את הגבות והריסים. זה יום של חופש בשבילי, יוצאת לחוף למרוח קרם של הגנה, מבט אחד על פרח, לא לקטוף, הרוח מגיעה, אני לוקחת את הדרך עם הנוף. המצב רוח שלי טוב, תודה לכל. מי רוצה קפה? תראי זה כסות טיימר. מי רוצה? את מצלמת? זה הציבורית. וואו. תכירי, זה המקום הצנוע שלנו. וואו, איזה מדליק. כל המשרד, חבר'ה לך, כל המשרד ממוחזר. הכל יאללה. בסדר, שוב, תראי, ממוחזר זה שאת לוקחת את הרהיטים שהיו לך בביתה, זה וואן. אבל מעבר לזה, כל הרכיבים, אני פירקתי פה, עשינו קיטלוג, הדלתות זכוכית ואיום, שמרתי אותם, מספרתי אותם, מדדתי אותם, ממש רשימת מצאי, ותכננתי אותם בצורה מדויקת, גם אלו, הכל היה במשרד הקודם. עכשיו אני אראה לכם בצילום את המשרד הקודם. כן, כן. למי לעשות קפה, למי לעשות תה, למי לעשות גובה שלו כסנטימטר, כל זה נורא, כל הדוח נורא. 3 ועד, 4 ועד, הכניסה שנאסוף את המים שלו, שנשקה את הגינה בגל וכל הדברים האלה. איי איי איי, גילה, את. אוי, את יודעת איזה גינה הולכת להיות בגל, ואני הולכת לשתול שם עצים. אולי בשולחן שלה זה. אין סיבה שלא. בגלל שכל המים של המכונת כביסה יצאו לעץ לימון שלנו, עד שתקנו את זה. אבל העץ היה מלא פירות השנה. מבוסמים, בדרך כלל מרכך. זה משהו אותי שדרך להשכרה. אני לא רוצה לדעת פה בדירה סגורה. ישנן בנות אשר הולכות עם כל אחד, אם הן רואות בחור נחמד הן מוכנות לטוס מיד איתו אפילו עד אילת. לאילת ישנן בנות אשר קוראות הגעתי למסקנה שעל פי הסטטיסטיקה הגיע הרגע שתעזבו
וזהו. הם חשבו שאמרתי המטומטמת. אני כל הזמן אומרת המטוטלת, לא המטומטמת. לא, זה שיש לך בעיות בדיבור. אוי, זה היה מצחיק.